איך להבטיח את הרגע הבא. זה רק על ידי סביבה. עד כמה שאתה ממלא את הסביבה כמאגר שלך, כמחסן שלך, עם היגיעה שלך, אז אתה יכול להבטיח לעצמך מצב הבא. זה כמו כמו איזה רזרבואר, איך להגיד, מיכל שאתה ממלא אותו בזמן שיש לך, ואחר כך בזמן שאין, או בזמן שאתה מגיע עם רישומו חדש, אתה משתמש בו. בטכניקה זה יותר מובן לנו, בתוך בוכנות, או בתוך סליל וקבל, איך שהם עובדים, פעם סליל, פעם קבל, פעם סליל, פעם קבל, ובצורה כזאת, אז הם מייצבים את העבודה. לכן, בלי השקעה בקבוצה, ואחר כך בלי קבלה מהקבוצה, חייבים לעבוד בשני כיוונים. בלי העבודה הזאת, אתה לא תוכל בשלומך, איך להגיד, בביתך, לעבור ממצב למצב. לכן, קשר עם הקבוצה, הוא עושה לך דרך ישרה, קלה, בלי קפיצות ממש. אתה משתמש, זה אומנות, אבל אתה משתמש כבר בהם, וככה, ובפנים, ועוד ועוד. אתה מתחיל לראות זה שפעם חשבת על הקבוצה, שאתה צריך אותה כדי להתקדם בביתך ממצב למצב, מרשימו לרשימו, במימוש של הרשימות. זה לא בעיה, זה ההפך. שחשוב דווקא שאתה קבוצה ממלא, שאתה נמצא איתם בערבות הדדית. ואז אתה מתחיל לא להשתמש בהם כדי למלות את עצמך, אלא אתה רוצה למלות אותם כדי לעזור לאחרים, שיהיה להם גם כן את העוגן הזה, את המיכל הזה של התכונות, האנרגיה והכל. כך צריכים לעבוד.